שלושה חודשים לפני מה הם עשו? עושים המון דברים, מאוד פעילים, הם בונים מלא דברים, ממש על הגדר. הרבה טרקטורים והרבה דברים שנמצאים שם כל יום, נשים לקרב אותה עוד לגדר ועוד לגדר ועוד לגדר. אתם רואות דברים מוזרים שאתם מציפות הלאה? כן. ומרגיעים אותנו, אומרים שהכל בסדר, שזה לא משהו כזה רציני. כשמעבירים את הלימודים, הכל בסדר, זה לא משהו כזה. זה לא משהו ש... זה לא איום. אל תדאגי, זה לא איום. היה לי ממש כמה אירועים חריגים, שבועיים לפני זה. פתאום כאילו הגיעו 200 חיילים של חמאס ונעמדו 100 מטר מהגדר ככה. ואני בראש אומרת, אם הם עכשיו רוצים כאילו, מחליטים לרוץ לגדר, אנחנו עבודים. הרצון, זה מוזר שהוא בגדר כל יום. זה מוזר שהוא בא כל יום לשער בגדר, זה חריג. היה לי גם אזור בגזרה שבאמת בעייתי, ואני תקופה עזרתי לגביו, אמרתי שההסתובבות שם מאוד מוזרה, מאוד חריגה, ופשוט אמרנו, אין מה לעשות עם זה.